יבומס דף נ"ו, אמרנו במשנה אחד המיירא ואחד הגומר קנה, היינו יוון קונה את יבימתו בכל מיני ביות גרועות, מה היא קנה? רב אמר קנה לכל, לכל אומרה שהיא לכל דבר היא אוכלת מיד תרומה, אם הוא כהן אפילו שהוא הלך למדינת הים והוא לא בא עליה ביעה גמורה, יכולה לאכול תרומה שמואל אמר לא קנה אלא לדברים האמורים בפרשה היינו זה חידוש בהלכות עיבוב זאת אומרת לירש בנכסי אחיו הוא מקבל את הנחלה ולא פותרה מן העיבוב זאת אומרת אם הוא עכשיו ימות ויש לו ילדים מאישה אחרת היא לא צריכה עיבוב אם הוא הוציא אותה בגט היא לא תצטרך על עיצה או אם הייתה לה צרה היא נפטרה בביאה של זו עכשיו הגמרא באה ומבארת אם כשהיא נפלה לייבום לפני כן היא הייתה נשואה והיא הייתה אוכלת בתרומה אצל בעלה הראשון מן הנישואים לדברי הכל עכשיו כשהיוון בא עליה ביה גרועה אכלה היא יכולה לאכול תרומה למה דהו אהבת אבדקה אכלה מאיקורת כי פליגי כשהיא רק הייתה מן האירוסין צריך לדעת אדם שמקדש אישה מדין תורה הוא כבר יכול לתת לה תרומה אם הוא כהן הוא יכול להכיל אותה תרומה. אבל מדרבנן לא אוכלים תרומה עד הנישואין. שם היא תשקה את אח... בבית אבא שלה, שם את אחיה ואחיותיה. אז אם כן, אם כשהיא הייתה נשואה היא נפלה רק מן האירוסין, ואצל בעלה הראשון היא לא אכלה תרומה, ועכשיו היה במסע ביה גרועה, רב אמר אוכלת. למה? דאורבי רחמונה ביד שוגג כמזיד להגיד שזה אותו דבר. ושמואל אמר, אני לא אוכלת, כי הרבי רחמון אלוהו כמא במקום בעל. אבל עלום ממיבן? לעשות את כוח הביאה הגרורה יותר תקיפה ממה שהבעל היה מאכיל? זה כבר לא. ורש"י אומר, ודווקא בביאה בלא דעת קניין, אבל בביאה גמורה. הרית פה אומר, אפילו הרעה, אם הוא התכוון לקניין, אשתו גמורה היא ואוכלת אפילו לשמואל. ואז דשמואל לטעמי דם, הרב נחמן אומר שמואל, כל שהבעל מאכיל, יבא מאכיל. אבל בכל שאין הבעל מאכיל, למשל שהייתה רק מאורסת, יבא מנו מאכיל. מי תווי. כתוב בברייתא. בת ישראל פיקחת, ברת דעת, שנתרסה לכהן פיקח, קידש אותה, ולא הספיק לכונסה היינו נישואים עד שנתחרש. איבד את דעתו. אינה אוכלת. כי רבנן גזרו. נישואי, כה, נישואי חרש עטו קידושי חרש. מת. ונפלה לפני אבם. לכאורה. מי נפלה לפני אבם? זאת שכבר הייתה כנוסה כשהוא נתחרש והיא לא אכלה תרומה. וגם היבם הזה חרש, נפלה לפני אבהם חרש. אוכלת בתרומה. אוכלת. איך יכול להיות? ובזוהו יפה כוח היוון מכוח הבעל. הבעל כשנשא אותה והוא היה חירש אז לא הכיל אותה תרומה. עכשיו שהיא נופלת לעיבור היא אוכלת. אומר רש"י למה דלא גרה ביעת חירש מביעת שוגג וזנות ואונס שאין מתכוון לקנות ובכל אופן רבי רחמון לגבי אבא טוב אז בישלם בשלמלה רב, שאמר שביה חדשה מאכילה בתרומה ניחא, אלא לשמואל כאשר, הרי הוא אמר ביה גרועה לא מאכילה בתרומה, רק לענייני עיבום. אמר לך שמואל תתקן, תסביר פשט במשנה מאחי ולא הספיק לכנסה עד שנתחרש, אינה אוכלת בתרומה. אבל אם הבעל כנס, ואחר כך נתחרש, אז היא כן אוכלת. ואז באותו מקרה שהיא כבר אכלה אצל בעלה ומת, ונפלה לפני אהבהם, חרש אוכלת. אז מה הכוונה שהכוח של היבם יוטום מכוח הבעל, מה יביזו? הפירוש הוא כזה. דאילו בעל כשהוא חרש מקרא, הוא לא יכול להכיל אותה בתרומה, לא אוכלת. ואילו יבם כשהוא חרש מקורן, אוכלת. למה? כי הוא מחזיר לאותו מצב כמו שהיה אצל הבעל הקודם. עד כאן גרסה אחת. איקי דאמרה לו, מן האירוסין שהיא לא אכלה אצל בעל התרומה, דברי הכל, ביאה גרועה לא אכלה תרומה. דאא לא אכלה בחיי בעל. כי פליגיה מן הנישואין. אמר אוכל אוכלת דעו, הבת אכלה מאיכורת ושמואל אמר אינה אוכלת, למה קירה ברחמון, ביד שוגג כמזיד רק לדברים האמורים בפרשה, אבל לכל מי ללא. אמרה והרי, ואמר אבנחמנו מרשמל כל שהבעל מאכיל, יבה מאכיל. אז אם הבעל הכיל מן הנישואים, למה פה לא? אומרת אמרת תתקן. האמת כל ביאה שהבעל מאכיל בה, יבה מאכיל בה. אבל כל ביאה שאין הבעל מאכיל בה, אין היבם אכיל בה. מתווה. היינו בבריתא בת ישראל פיקח עד שנתרסה לכהן פיקח ולא הספיק לקונסה עד שנתחרש. אינה אוכלת. מת. ונפלה לביא יבם מחרש אוכלת. ובזו יפה כוח יבם מכוח בעל. בישלם אלי רב שלדעתו יש מקרה שהיא אוכלת כשהבעל המקורי כנסה ואחר כך נתחרש. אז הוא יעמיד מתרץ כדי תריץ מי קורא. חיסורים 11 <ומחסר> והסברנו כמו ששמואל הסביר מקודם. אבל אלא לשמואל שתמיד אהבם לא מאכיל בתרומו. בביאה כזאת, בביאה גרועה. קשיא, באמת קשיא. תונו רבונו בת ישראל פיקחת שנתרסה לכהן פיקח ולא הספיק לקוזע עד שנתחרש. אינה אוכלת. למה? נישואים כאלה לא מאכילים בתרומו. נולד לה בן אוכלת. למה? בגלל הבן. כמו שכתוב, ויליד, ויליד ביתו הם יאכלו בלחמו, אנחנו דורשים הם יאכילו בלחמו. מת הבן, רבי נתן אומר אוכלת. למה? בגלל שסוף סוף היא נשואה. כי סוף סוף היא מקודשת. מצד הדין, בעל שמקדש, כבר מאכיל את אשתו. החכמים אומרים אינה אוכלת. בוא נברר מה הייתה מדרב נותן, אמר רבי, הואיל שכבר אכלה, כיוון שכבר על ידי הבן היא אכלה, משאירה, משאירים אותה שתמשיך לאכול. אמר לו אביי אלא מעתה בת ישראל שנישאת לכהן ומת. תייחול שכבר אכלה. אלא מה אתה אומר? אלא כיוון דמיתלי פקע לקדושתי מיני. וכן אמר כיוון דמיתלי הבן הזה פקע קדושתי מיני. אלא אמר רבי יוסף כסבה רבי נתן, נישואי חירש מאכינים מתרומה גם אם אין לה ילד. ולא גזרינה נישואי חרש, אטו קידושי חרש. אנשים לא, יפ... לא יבלבלו ביניהם. אמר לו אבאי, אחי נולד לבן למה לי? למה רבנתם מדבר שנולד בן? הוא אמר באמת, הוא לדעתו גם אם אין בן מאכילים. רק למה כתוב בן משום רבנן? להגיד שרבנן אומרים שאפילו שכשנולד לבן אם הוא מת, היא כבר לא אוכלת בתרומה. ולפלוג רבנתן עלי ובריישם. בהתחלה מיד, שיגיד. לא הספיק לקונסת שטרש שאינה אכלת, רב נתן אומר אוכלת. אומרת אמרה שביק להו לרבנן דמסיים ומילתאי ובסוף הדר פניג להם. אז יאחי, אם אתה אומר שרב נתן חולק על כל הברייתא אז תן לרבנן לגמור. ליטנא קודם כל מת הבן אינה אוכלת. ואז רב נתן אומר שבכל המקרים שדיברת קודם אוכלת גם אם אין לה בן באמת כך שם. וכן הבעל אחת מכל האריות. עומר הבא רמאה מילתא שנראה, אמר לן רב שישס והנהרינו לעינין, הוא העיר לנו את העיניים, הביא לזה רעיה ממתניתיל. מה הוא אמר? אנחנו יודעים שאשת, אשת איש שנאנסה, אם היא, היא אישה של כהן היא אסורה לבעלה, אם היא, היא אישה של ישראל היא מותרת לבעלה. איך אנחנו יודעים? כי כתוב, והיא לא נתפסה. היא שהיא לא נתפסה. היא אסורה לבעלה, אבל אם נתפסה, אם היא נאנסה, היא מותרת. אבל דווקא היא, דווקא יש אשת ישראל. אבל אחרת, יש אשת כהן, אפילו אם היא נאנסה, היא אסורה. עכשיו, הוא אומר רב שישס חידוש. יש אשת ישראל שנאנסה, למרות שהיא מותרת לבעלה. אם עכשיו בעלה והיא ותהיה אלמנה, היא אסורה לכהן. פסולה לכהונה. ותן נתונה אפשר להביא לזה ראייה מהמשנה. איך אפשר? מה הראייה? כתוב במשנה וכן הבעל אחת מכל האריות בתורה או מי שבעל פסולות מה יגיד כן לגבי מה אתה בא להגיד וכן מה אילה מה שאמרנו בכותרת לא שנה בשוגג ולא שנה במזין ולא שנה באונס ולא שנה ברצון הקניין של היבם זה קניין אז על זה כתוב שמה שאם הוא בעל אחת מן האסורות הוא פוסל אותה לכהונה קטן היא פסלה אז אם אדם יבוא באונס על אשת איש, אפילו שישראלית והיא מותרת לבעלה, יפסול אותה לכהונה. לא. זאת אומרת, אמר, אומר, על מה הולך וכן? יכול להיות שזה הולך על ההרעה. שההרעה יש לדין כמו ביא. הרעה דמני, לימד דאריות. אז מה, אתה בא להגיד, לא רק יבמה אלא גם אריות? מה, למימרא דאריות ילפיניה יבמה. מה פתאום? אדרבה, כשלמדנו למעלה את הדרשות, יבמה ילפיניה מיבמה. בנידה כתוב את מקורה הערה. ויבמה נלמדת רק משאר האריות. בעיקר הארה באריותי. זה לא מתאים לכתוב וכן באריות. אלא מאי וכן? זה בא להגיד השלו כדרכה. באריות שזה נקרא ביה. אדרבא, עיקר משכבי אישה באריותי. אלא מאי וכן? השלו כדרכה דחייבי להבין. מי זה השומר על המנה לכהן גדול? גרושה וחלוצה לכהן אדיוט? שבהם לא כתוב משכבי אישה. עומר אב אשת כהן שנאנסה בעלה, אם הוא ימשיך לחיות איתה ביישום, לוקה עליה פעמיים משום זונה, שהזונה וחללה לא ייקחו. כי זה נקרא עניין של זנות. אף על גב דנאנסה גבי כהן, אין חילוק. אומרת אמר רק משום זונה, משום זונה אין משום טומאה לו. הרי הפסוק שכתוב שם, לא יוכל בעלה הראשון ראשון שלך, ושוב לקחתה אחרי אשר הוא טמא. אחרי אשר הוא טמא, דרשנו את זה על סוטה שנבהלה. אז משום סוטה, משום טומאה לא? אין מאף משום זונה. טוב, מוסי ורב זיירי, איך אתה אומר שהיא לוקה? על איזה לאו? שכתוב, והיא לא נתפסה. זה לא היה באונס, לכן היא אסורה לבעלה. אבל אם היא נתפסה, זה היה באונס, היא מותרת לבעלה. זה באשת ישראל. ויש לך אחרת, היינו אשת כהן, שאף על פי שנתפסה, היא אסורה לבעלה. ואיזו זו אשת כהן? אז איפה כתוב שם שאסור לבוא עליה? כתוב, להפך, המסר הוא, לאו הבא מכלל עשה. לאו הבא מכלל עשה, בדרך כלל זה עשה. אין פה נוסח של אסורה, ואתה אומר, היא אשת הישראל מותרת, אה אשת הכהן אסורה, אז זה לא נוסח שלה, אז אי אפשר להלקוט על עשה, אז מה התירוץ? הומה רביה, הכל היו בכלל זונה. כל פעולה של אישה תחת בעלה, גם ישראלית, גם בעונש, זה נקרא זנות. כשפירט לך, כתוב גם באשת ישראל, והיא לא נתפסה אסורה, נתפסה מותרת. אז התורה חיטה חידוש באשת ישראל ואמרה היא נשארת מותרת לבעלה אבל נכללת אשת כהן נשארת בהבנה הפשוטה כאלה קיימה קיימה שזה בכלל זנות שכתוב זונה לא ייקחו זה בכלל והוא עדין גם טומאה עד כאן נוסח אחד היא יקרה אמרו מראה אשת כהן שנעשה הבעלה לוקה עליה משום טומאה זאת אומרת אמרה משום טומאה היא משום זונה לא עלמא באונס לא קרינא באיזונה, כך סובר רבי. מוסי ורב זעירא, אז על מה אתה אומר שהיא לוקה על הטומאה וה, הרי איך כתוב, והיא לא נתפסה אסורה, נתפסה מותרת, יש לך אחרת שאף על פי שנתפסה אסורה והיא זו, זו אשת כהן. וזה לאו אבא מכלל, אסה אסה. אז איך אתה אומר שהיא לוקה על הטומאה? אמר רבי, הכל היו בכלל אחרי אשר הוא תמאור. כשפרט לך כתוב גבי אשת ישראל, ואנו לא נתפס האסורה, נתפס אמותיהם אחד אשת כהן קד קיימה קיימה. לכן לגבי הטומאה זה לאו. ולכן נוקים לא על זה. עד כאן, דף נ"ו.